גל גבריאל מחיפה, שלום. בוקר טוב לכם, מה שלומכם? אנחנו בסדר, אז קצת לפני השעה 7, אני מניחה שאתה כבר ער, מה התחושה? 6:50 לפנות בבוקר, שמענו פתאום כמו בום אלכוהולי מתמשך, זה נמשך משהו כמו 40 שניות. התחושה היא, ישר הבנו שזאת רעידת אדמה ולא סתם בום אלכוהולי של מטוס. הלקוחות קצת נבלו, זה בית קפה, הלקוחות קמו והתחילו להחזיק את המבנה אלומיניום, כי הוא ממש רעד. המנורות התנדנדו מצד לצד. מחזה שכבר נתקלנו בו. מפחיד אבל? מפחיד? בחיפה בעבר, אבל היה פעם מאוד חזק. זה מפחיד? סליחה? זה מפחיד? זה מפחיד, גל? מה זה מפחיד? אנחנו לא מתרגשים מדברים כאלה, היו לנו כבר טילים פה, זה רעידת אדמה, זה נראה פחות מפחיד. למען טוב, האמת, זאת התחושה שלי. תגיד, הבניין שאתה גר בו, הבניינים שסביבך, הם בטוחים, הם מוכנים לדבר הזה? הבניין פה עבר איזשהו חיזוק לפני שנה, אבל אתה יודע, זה בניינים משנות ה-30 פה במרכז הכרמל בחיפה, אני מאמין. אני לא... מהידע המועט שלי ש... פה אנחנו בממש מרכז הכרמל, בפסגה, הרגישו את זה מאוד חזק, אבל אני יודע מאנשים שנמצאים פה בבניינים חדשים לגמרי, שגם הרגישו מאוד חזק את רעידת אדמה, הבניינים זזו, הארונות זזו. אוקיי. תודה גל. תודה רבה.